די למלחמה של ביבי! הגיע הזמן לקרוא לכל אלה שיצאו היום בבוקר כאילו על טייס אוטומטי וישר תמכו במה תמכתם. גנץ, במה תמכת? ברצח מתוכנן? במה תמכת? בהתחלתה של מלחמה עקובה מדם? מלחמות יודעים איך מתחילים אותם, אף פעם לא יודעים איך מסיימים אותם. לכל מי שהטען בחודשים האחרונים שהוא האלטרנטיבה, היום הייתה לך הזדמנות להוכיח שאתה מוביל מדיניות אלטרנטיבית, שאתה מביא פוליטיקה אחרת. לא לעמוד דום מיד, לא להשתתק מיד, וכן המפקד, המפקד במקרה הזה תתעורר, זה ביבי, זה אותו ביבי שצריך להעיף, זה אותו ביבי שכבר יושב במקום הזה ומוביל אותנו לקטסטרופה אחרי קטסטרופה, גם כלכלית, גם במתקפה על הדמוקרטיה, גם במתקפה על השוויון. הגיע הזמן שהכיכרות יתמלאו באנשים שכן אכפת להם, שכן רוצים את ביטחון כולם. ואני מפה, מתל אביב, משמיעה כל צעקה ואומרת לאהל נאבי רזה, לעם שלנו בעזה, יש בישראל אנשים הגונים, רוצים שלום, לא רוצים לחיות במלחמות. תחזיקו מעמד, כי בסופו של דבר כל כיבוש ייגמר ורצון העמים יגמר.